נפלתי בבין הזמנים, אני מיואש מעצמי, מה לעשות, מה זה יצר הרע, מה המקור שלו, איך אפשר להפסיק לחטוא, וחטא שכבר התרגלתי אליו במשך שנים רבות, והוא נהיה לי כמו טבע, איך עושים חשבון נפש? האם יש אנשים שרעים במהותם, או שכל אדם טוב במהות, ורק בהתגלות שלו יכול להיות רע? יש רק בעיה בשאלה הזאת. הוא לא יודע שזה הבעיה של כל המין האנושי. חוץ כמובן, אברהם אבינו, משה רבינו. אדם שנופל, הוא צריך לקום. אין אדם שלא נופל. אגרות הרב קוק. האדם לא נברא בצורה כזאת שלא יחטא לעולם. הוא לא בלתי חטי. אלא צריך שני דברים. א', לנקוט בכל האמצעים שלו לחטוא, מה שנקרא מידת הזהירות. ב', אם הוא חטא, לעשות תשובה. אבל לא יכול להבטיח לעצמו שהוא לא חטא. המלחמה נגד זה, גם תפילת ישרים. פרק א', אדם נמצא במלחמה החזקה. גם בספר שערי תשובה. חיילים חזרו מהקרב. אמר להם החכם, אתם חוזרים מן המלחמה הקטנה. עוד מחכה לכם המלחמה הגדולה. שאלו, מה זה? אמר, מלחמת היצר. עקדת יצחק, פרשת בראשית, האדם נברא, לוחם. כל החיים, במלחמה. ובמלחמה, לא תמיד מנצחים. פרשת השבוע, כי תצא למלחמה. לא כתוב כי תנצח. אלא תצא, תצא למלחמה, נקווה שתנצח. אם לא תנצח, מלחמה הבאה תנצח. חשבון נפש, חשבון נפש מתחלק לשני חלקים, לפחות. חשבון נפש בבוקר, כשקמים, בערב, שולחים לישון, כמו בצבא, מלחמה, צבא. תדריך לפני הקרב, לקח אחר הקרב. לפני הקרב, תדריך. חבר'ה, או כמו שלפעמים אומר הקצין, רבותיי, אם קורה דבר כזה, ככה, אם ככה, ככה, אם ככה, ככה. מנסים לטקס עצה מראש על כל סוגי התקלות והאויבים שיהיו ולתכנן איך מגיבים. אבל לא תמיד מתכננים 100%. לפעמים יש הפתעה וכן הלאה. יום אחד הייתי במילואים, ישנתי, מותר, פעילות, שינה, פעילות, שינה, שתי מחלקות. המחלקה השנייה ירדה לשטח. כשחזרו, העירו אותי באמצע, לספר לי פלאים מה קרה.
נסענו ברכב הצבאי, הזחל, הייתה בזוקה מאולתרת, עברה על חוט, הבזוקה פגעה, שיתקה את המנוע, והגיחו מחבלים משני הצדדים. וכל החבר'ה היו עמומים, לא ידעו מה לעשות. והיה שם חייל אחד, חנון, קטן קומה, מזולזל במחלקה. לא יודע מה ידעתי, אולי קצת ידעתי, לפעמים היה קורא משניות או תהילים. וכיוון שהוא היה חנון, נתנו לו את הנשק הכבד האוטומטי, שיסחוב, הוא קם, ובנשק האוטומטי ריסס את כל המחבלים. העירו אותי ואמרו לי, הבנו משהו. לא לשפוט אדם על פי המראה החיצוני. החבר'ה שם היו מאוד, במחלקה השנייה, כאלה מנופחים מעצמם. הלכו עם הכפתורים פתוחים, עם הכפתור העליון, רק כפתור אחד פתוח, משדר חולשה. שני כפתורים, יש על מה לדבר. שלושה כפתורים, זה גבר. במקום ללכת עם החגור במותניים, פה למטה. אמנם זה לא טוב, כשהולכים זה משפשף, אבל זה משדר שאתה קאובוי פה. ובארוחה אמרו, חבוב, תעביר את הסלט. ככה מדברים. הוא היה אומר, סליחה, אפשר לקבל סלט? סליחה. חלש אופי. על כל פנים, נתנו לו את המקלעון לסחוב, והוא ריסס את כולם. העירו אותי בבוקר, אמרו, לא תמיד מוכנים. לא, אתה נופל, תעשה תשובה, מה אתה רוצה? פטנט, לא לחטוא לעולם, עוד לא מצאו. מלאכים. איך אפשר להפסיק לחטוא בחטא שכבר התרגלתי אליו במשך שנים רבות, והוא יעני לי כמו טבע. אדרבה. זה תפקידו של האדם. לפעמים אדם שואל, מה הייעוד שלי בעולם? כאילו אפשר לרשום על פתק את הייעוד. כאילו החייל הנ"ל יגיד למפקד, אני בא לצבא 3 שנים, תרשום לי פה את הייעוד שלי. בוא הנה הייעוד שיש לי בעולם. זה לא כך. אבל אם אדם בכל זאת רוצה לדעת, איפה שיש לו יצר הרע חזק, זה הייעוד שלו. איפה שאין לו יצר הרע, זה לא הייעוד. או יצר הרע חלשלוש, זה לא הייעוד. איפה שיש לו יצר הרע חזק, זה הייעוד. מאיפה בא לו היצר החזק הזה? ככה ריבון השלם החליט. אולי הוא נרחש, אולי הוא מולד, אולי הוא בגנים, אולי הוא בכרומוזומים. אולי הוא באללים, כל מיני מילים מדעיות. אנחנו יודעים. אולי מהיסטוריה נשמתית, טרום לידה, איננו יודעים. מה שיש לו יצר חזק, בשביל זה הוא נולד. להילחם נגדו. ודאי אפשר לחטוא. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, לומר, אני מפסיק. וזהו. אין חוכמות. אני מפסיק. אחר כך אדם משתגע ולא מעניין אותה. אם הוא חלש, בהדרגה.
אחד לקח אותי, טרמפ, אומר לי, אני יכול לישן? מנומס זה. אבל נגיד לו מה לעשות באוטו שלו? כן. אבל כיוון שראיתי שהוא מנומס, שאלתי אותו, כמה סיגריות אתה מעשן כל יום? אמר לי, 40. אמרתי, שבוע הבא, אתה יכול 39? אמר, כן. סיכמנו. שבוע אחר כך 38? כן. שבוע אחר כך... אמר לי, הבנתי. כל שבוע להוריד סיגריה, עשינו חשבון, 40 שבועות, יום עצמאות. אתה רואה? רמז מן השמיים שתצא לעצמאות. מן הדין, צריך לשבור על המקום. כמו שכתוב בסידור להתריעה לגבי כשקורה, קורה בבת אחת. ברוך אתה. כשמתרומם לאט, כמו נחש. מתכופף כמו מקל, קם כמו נחש. הוא אומר, אתה צריך לכופף את היצר הרע בבת אחת. להתעלות, להתרומם, להתקדש, אין בבת אחת. זה איתי. אדם יכול להפסיק בבת אחת. אבל הוא לא רוצה. יוריד, לאט לאט. כמובן לא מדובר על רוצח. כל יום רוצח 40 אנשים, שבוע הבא 39, לא להגזים. אבל אדם יש לו בחירה חופשית. גם המצבים הקשים ביותר. כמו אלעזר בן דורדיה. שעשה את כל החטאים שבעולם, היה אצל כל הזונות שבעולם. שמע שיש אחת מאוד מאוד חשובה, לוקחת איזה ארנק של מטבעות זהב, הלך. כשהיה שם, יצא לו טיפה רוח מאחור. היא אמרה, כמו שהרוח הזה יצא ולא תחזור, אתה יצאת. ולא תחזור. נבהל. אמר, הרים, שמש, התפללו בשבילי. אמר לו השמש, הלוואי מישהו יתפלל בשבילי, כמו שכתבו, הוא בושח, אמר, ירח, תגיד משהו. וחברה הלבנה, הרים, הצילו. והרים ימותו, גבבות, הגבבות תתמוגגנה. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. הניע ראשו בין ברכיו, ועשה תשובה, ומרוב מאמץ, יצא נשמתו בטהרה, יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מוזמן לחיי עולם הבא. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בהרבה שעות, ויש קונה עולמו בשעה אחת, ולא עוד, אלא שקוראים לו. כמובן, הוא היה כל כך שקוע שהוא לא הצליח, שהוא מת מהמאמץ. אבל לא תמיד זה ככה. מוסבר כל הסיפור הזה במהר"ל, נתיב התשובה, ובספר אורות התשובה בסוף, במאמר של הרב שמעון שטרליץ. אם כן, גם אם הוא מתרגל שנים רבות, הוא יכול לצאת מזה, אבל זה קשה. אז מה אם זה קשה? האם יש נשים שרעים במהותם, או שכל אדם טוב במהות, רק בהתגלות שלא יכול להיות רע? כל אדם הוא בצלם אלוקים. וכל אדם מישראל הוא בנים אתם לשם. בנים זה בנים. הבן יכול להתנהג איך שהוא רוצה, הוא נשאר בן. זה בקרומוזומים. אלא יש יצר הרע. אבל אדם הוא טוב במהותו. ומשם הוא יונק את כל כוחו. מנשמתו. שנתת בי. טהורה היא. יכול להיות אדם. שנולד. עם מידות רעות. יכול להיות אדם. שנולד עם מידות טובות. אבל עקב אירועים. ספג מידות רעות, או נולד עם מידות טובות וספג מידות טובות, או באמצע
זה חלוקה משולשת ברמב"ם הלכות דעות פרק א'. הוא נולד עם נטייה לרכוש מידה מסוימת בקלות. זאת אומרת, הוא לא נולד עם רחמן, אבל בקלות הוא יגיע. הוא לא נולד כעסן וכזה. שלושה סוגים. נרחש, מולד, או נטייה מולדת. זה מחלוקות בין הפסיכולוגים. לפעמים אומרים ככה, לפעמים אומרים ככה, לפעמים אומרים ככה. עכשיו, האופנה שלהם זה לומר באמצע. שבאמצע. הרמב"ם אומר גם, גם, גם. אז יכול להיות אדם. נולד עם מידות רעות. למה? סודות של נשמות. ונולד עם מידות טובות. גם סודות של נשמות. אנחנו לא יודעים. אבל זה לא במהות הפנימית. במהות הפנימית הוא בצלם אלוקים. גוי, יהודי, בנים אתם לשם. הרב קוק בורא את התשובה. פרק ה' פסקה ו' אחד. הוא ביטול עצם טבעיותם של החיים כדי שיהיה האדם בלתי חוטא. זהו עצמו החטא יותר גדול. אסור לבטל טבעיות החיים. לעומת זאת, הרמח"ל בפרק ו' כותב במסילת ישרים, מי שרוצה לזכות לעבודת הבורא יתברך, צריך שיתגבר נגד טבעו עצמו. להיות טבעי או להתגבר. תלוי מה אתה קורא טבעי. טבעי נורמלי או טבעי חולני. למה אתה מעשן? זה כבר התרגלתי לזה. זה הטבע שלי. אבל זה טבע חולני. יש טבע בריא. מה שאומרים הרבה אצל הרב קוק, שהתורה לא באה לשבור את הטבע. לשבור את הטבע הישר והטוב אשר עשה אלוהים את האדם ישר. אבל אם יהיה טבע שני שמוטבע באדם, הן מלידה, הן מנרחש, הן מנקנה, זה לא הטבע האמיתי של האדם. זה לא טבע של האדם ללעשן או לחלל שבת וכו', זה לא הטבע של האדם. אז אם זה טבע מקולקל, צריך לצאת במלחמה. רמב״ם, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? הכובש את טבעו. טבעו המקולקל. אבל אם הטבע הוא טוב, התורה לא הולכת נגדו. אז מה זה מה שאומר הרב קוק? ביטול עצם טבעיותם של החיים. כדי שאדם בלתי חוטא. זו שיטה של נזירים, נוצרים מוסלמים. כיוון שאדם חוטא הרבה באכילה, זולל, סובה, זה, הוא יאכל רק עשב וחתיכות עץ. זהו. כיוון שאדם נכשל לגנוב, הוא יחיה במדבר, אין מה לגנוב. כיוון שאדם חוטא עם נשים, הוא יחיה שם, אין אישה. כיוון שאדם מתעצל לקום בבוקר, הוא ישכב על האבן הקרה עם רגליים וידיים בצורת צלב, וכן הלאה. אומר הרב קוק, זו לא דרך נכונה. כי טבעו של אדם זה לאכול אוכל נורמלי, ולישון נורמלי, ולהתחתן, ולחיות עם אנשים. לא צריך לשבור את החיים. אבל זה נכון, שגם אצלנו היו נזירים וכולו. הם לא שברו את הטבע שלהם. הזכרנו את זה כשדיברנו על הנזיר. יש אדם, הוא לא צריך לאכול ברבורים וסלב ודגים. הוא אוכל לחם, עם לא יודע עם מה, וזה טעים לו עד מאוד. הוא לא צריך מיטה מרופדת עם ארבע מזרונים. ישן על קרש,
וטוב לו. כשהייתי בקיבוץ, עבדתי בעיסוב, 8 שעות כפוף, כאב לי הגב. מה עושים כשכואב הגב? ישנים על קרש. לקחתי את המזרון, סילקתי, ישנתי ישר על הקרש, רק עם סדין, וכאב הגב נעלם. יום אחד, בא חבר מהקיבוץ לחדר, התיישב לידי, מי זה התיישב? נופל על המיטה, אהו! אומר, מה, זה המיטה שלך? כן. מה, אין לך מזרון? לא. איך זה קרה? כשבאתי לקיבוץ, לא היה מזרון. ולא, מה אני בא, אני אבוא מיד בתביעות. אומר, אבל זה שערוריה, זה לא יכול להיות, וזה. אחרי רבע שעה מגיע, מזכיר הפנים, עם 3 חברים מוועדת מזרונים. בודקים, זה נכון. התיישבו על המיטה ממול של חבר שלי, 2 מזרונים. העברתי לו את המזרון שלי. אמרו לו, אתה גנבת לו את המזרון. הוא אמר, לא, ככה זה היה כשהגענו. טוב, אז היה לי הומור, כנראה. בקיצור, אדם יש לו כאב גב, ישן על קרש, ובהתחלה קצת קרש, סברות קרש, אחר כך, טוב לו. הוא לא נזיר, זה בסדר. לכן, אבל אדם לא צריך לשבור את הטבע הבריא, הנורמלי שלו. מותר לאכול. אבל הרב ציודה לא יאכל כלום. הוא לא היה צריך, הוא לא היה צריך. לא צריך בכוח. על זה מדבר שם הרב קוק, ביחס לנזיר. כי הנזיר כתוב, חטא לנפש, קדוש שהוא קדוש, מורכב הנזיר. אז הטבעיות של האדם, לא לשבור, לאכול, לישון, וכולו. יום אחד, כשלמדתי בישיבה, הרב ציודה תפס אותי ברחוב, יוצא מהישיבה באמצע היום, אמר לי, אין אתה הולך? אמרתי לקופת חולים. אמר לי, מה קרה? לא מרגיש טוב. אמר לי, כמה אתה ישן? כך וכך. אמר לי, תישן יותר. אבל אמרתי, זה ביטול תורה. אמר לי, אני לא אלמד אותו מה זה ביטול תורה. תישן אחרי הצהריים. ישנתי אחרי הצהריים 15 דקות. הרגשתי טוב. אדם צריך לישון. כמה לישון? זה עניין אישי. אבל אדם צריך לישון. הרופאים אומרים, הוא לא ישן מספיק. הורס את הבריאות, הורס את החיים, מקצר את החיים. כל מיני הפחדות. את הטבעיות הזאת, לא צריך לשבור. הרמח"ל מדבר על טבע עובדתי של האדם. לא טבע אלוקי. טבע בגמטרי האלוקים. אלא אדם שיש לו טבע שני, שהרגל, נעשה טבע. זה בוודאי. צריך לשבור את הטבע הזה. הקיצור, איש מלחמה, נלחם נגד היצרים. הוא שאל, מה זה יצר הרע? מה המקור שלו? המקור ידוע. זה הקדוש ברוך הוא. וייצר אלוהים את האדם עם 2 יהודים. לא בגלל שזה ביידיש, וייצר, אלא יצר טוב, יצר רע. ככה השם ברא את האדם. האדם יש לו בפנים מלאך, כי שפתי כהן ישמרו דעת, כי מלאך השם צבאותו, ויש לו בפנים חיה. בהמה, הוא חצי בהמה, חצי חיה, בהמה ניתנת לאילוף, חיה לא, הוא חצי חיה, חיית האדם, הוא חצי מלאך, והם נלחמים אחד נגד השני. אז יש פרה חופשית, אם לא אין פרה חופשית, והמלאך
והחיה בדיוק שקולים. לי יש יצר הרע גדול. אז יש לך גם יצר טוב גדול. הולך יחד. אשריך אשר יותר גדול. שתנצר את היצר הרע. ישר לך יצר טוב גדול. ותהיה גם גדול. הגדול מחברו. יצרו גדול ממנו. וכולו. השם ברא את היצר הרע לאדם. מה זה יצר הרע? עיין איגרת המוסר של רבי ישראל סלנטר, שנתפסת בסוף ספר מסילת ישרים. מחלוקת. יש, אומרים, כוונתו הרמב״ם, שהיצר הטוב זה השכל, והיצר הרע זה התאווה. מלחמה בין השכל והתאווה. יש, אומרים, שיצר הטוב זה כוח הקדושה, שבעולמים ועניינים זה נספג בו. ויצר הרע זה כוח הטומאה. כוח הקדושה, כוח הטומאה, השכל, התאווה. הוא אומר, ואין מחלוקת. הוא מסביר, מי שיבין את זה יראה שאין מחלוקת, גם זה וגם זה, זה גם השכל, וגם כוח התאווה, וגם השכל, וגם כוח הקדושה. וגם כוח התאווה, וגם התאווה, כוח התאומה. כך אדם בנוי. אבל ברור שזה לא סימטרי. העיקר זה השכל. התאווה היא מחלה, היא חיידק. ודאי העיקר זה כוח הקדושה. כוח התאומה זה גם מחלה, חיידק. ולכן אדם לא צריך להתייאש. רמב״ם, הלכות תשובה, פרק ה', כל אדם מחליט מה הוא. אם הוא רוצה, הוא יכול להיות צדיק כמו משה רבינו. באמת, הוא מגזים. אמרת הוא מגזים? שבועיים בית סוהר. הרמב״ם מגזים. איך אתה מעיז? לומר דברים כאלה. ארבע שבועות בית סוהר. הוא לא מגזים. אם הוא אומר, זה מדויק. הוא לא אמר נביא כמו משה רבינו. הוא לא אמר מנהיג כמו משה רבינו. הוא אמר צדיק כמו משה רבינו. כל אחד בתחום שלו. במה זה תלוי? שתרצה. אם אתה רוצה, אתה תצליח. אבל זה קשה. אז מה אם זה קשה? אבל זה מעניין. כן. מה זה אומר כל אחד בתחום שלו? אחד הוא מוכר גבינות, אז הוא צדיק, צדיק במכירת גבינות. לא, לא, לא גונב, לא מרמה, גבינות טובות. אחד הוא תלמיד חכם, לומד תורה, בשקידה, ברצינות, מלמד אחרים. אחד הוא פועל. פועל, נאמנה, עיין, נספח מסילת ישרים. להגיד כמו משה רבנו זה דמח בגובה עיניים, אתה מוריד את משה למשהו אחד. לא, אתה מרים את האדם עד משה רבנו. כל אחד בתחום שלו. אחד המרבה, אחד הממעיט. זה כתוב בסוף ספר מסילת ישרים. אדם יכול להיות צדיק כמו משה רבנו. הוא לא יהיה. בסדר, אנחנו יודעים שהוא לא יהיה, אבל הוא יכול. בתחום שלו, אבל באיזשהו אדם קטן, לא מוכשר, לא, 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 לא משנה. הוא יכול. והוא יכול להיות רשע, גם ירבעם בן נבט. זה תנ"ך בעומק תהום, לא גובה עיניים. טוב, עד כאן בעזרת השם.